לא, יובל חי. תגיד, ארזת מצ'טונים למחט? אני אוהב הדרכת זי. אני בטייסיתי, כולם מקנים בי, חולה על המחץ, נהנה מהחיים שלי. שוב בטייסיתי, יושב עם האחים שלי, קצת שורף לי כי חמצנתי גם את התלבצים שלי. וואי שורף לי רצח, מתחרט על מה עשיתי, פיתות כבר עפות באוויר, עידו תברח, 3 ארסלים עץ אחד לא מרווח. בטייסיתי שיש עבודת דייגות מתחרות, כל הסיירים לא יודעים איך לקפות, והאישות בטייסת בורות, לא מכיר שייטת זה בנים או בנות. הטייסת וואלה לא מכיר את המונח הפסקות, כל הבהמות נראות כמו פרות, רואות הטייס ופתאום נדלקות. הטייסת כל היום בניתי, חוזר לטייסיתי, סוף סוף אני נרגע כי רק לזה אני חיכיתי. על הארסלים שלי סיירת מוצצים לי, וואלה סתם שיקרתי ונודר שלא עצרתי, אף מבנה פה לא הוקם אם לכם לא עזרתי. טייסת עושים תחרות נקניקיות, מזרע הנריה טיפוץ הדביק ללבוקות. בטייסיתי שיש עבודת דייגות מתחבות, כל הסיירים לא יודעים איך לקפות, והאישות בטייסת באות, לא מכיר שייטת זה בנים או בנות. הטייסת וואלה לא מכיר את המונח הפסקות, כל הבהמות נראות כמו פרות, רואות הטייס ופתאום נדלקות. הטייסת